בוקר טוב לטרמינל 3. אנחנו קרקס דחקה, מציגים קרקס בינלאומי, נודד בכל הארץ, ואנחנו צריכים 15 שקל לחניה. לפני כחצי שנה, 5 אנשים ישבו ושקלו את אפשרות הקמת הקרקס הזה. חשבנו על זה טוב, והגענו למסקנה שהדבר בלתי אפשרי, והחלטנו ללכת על זה. محمد سلام عليكم السلام كيف حالك؟ אורלי! שמעתי שיש לך בעיה רצינית בגב, מה, איך זה קרה? يا روبي خيالي. This is a really nice journey that has never happened before in Israel. אנחנו נוביל את הדרך למציאות חדשה. Day without a laughter is a wasted day. Is anybody in this group who wouldn't go into the territory? If we don't go there, who will go there? נעשה תמונות חדשות שישדרו בטלוויזיה הפלסטינית והישראלית וב-BBC ונראה לאנשים שאפשר לעשות שלום. אפשר? מפחיד בשביל יהודים, נכון? נכון או לא? תגידי אמת. No problem. I am problem. Well, there is a lot of tension on the border right now. Both sides. Both armies are preparing. We are above that. We're not above it, we're inside of it. מה זה ערבי? ערבי בן כלא. אני עדיין חלק מה-F-16 הזה שדוהר לתוך עזה. אני עדיין. פתח on the land, לילה צנשם ברע. שער שפשוט נפתח ונשבר ממנו המון אהבה. שתהיה לשוטה וגם למלך. אתה הוא טרובדור, לוחם של אהבה. זוהר בשביל